אחרי 4 שנים של עבודה, סוף סוף הגענו לרגע הזה. עכשיו נשאר לנו רק להיכנס. זה ההיכל המרכזי של הבית כנסת. כאן ממש יעמוד נער בר מצווה, מלמעלה תתרגש אמא שלו. ממש כאן יעמוד ארון הקודש, ומכאן יצאו ספרי תורה בשמחת תורה לכל רחבי השכונה. אפשר כבר לשמוע את התפילות. זה אולם השמחות. אתם רואים את הפינה שם? שם יושב הסנדק. זו הקומה התחתונה. כאן יהיה בית מדרש, תפילות ולימוד תורה. כמו שראיתם, בית כנסת כל כך גדול, מפואר. אז מה חסר לנו כדי למלא את בית הכנסת? לא יותר מדי, גילי. ארון קודש, בימה, פרוכת, שולחנות לבית המדרש, ספרים, חומשים, מחזורים, ספרי לימוד, שולחנות לאולם, לוחות הנצחה, תאורות לב, מיזוג אוויר. ולא לשכוח, הכי חשוב הרב, טבק להערכה וטישו למתפללים. מעט שאני קטן, כולם מדברים על הכנסת שלנו. אני כל כך מחכה לרגע הזה. מתי יזרקו עליי סוכריות? מתי? אנחנו כבר משתוקקים לעבור מבית הכנסת הקטן לבית כנסת הגדול והמרובח שלנו. לא ויתרנו, בגשם, בשמש, המשכנו לבנות. גם עכשיו לא נוותר. בואו ביחד נבנה את בית השם. בית הכנסת שלנו, בית חם, קרבה, אחדות ואהבה. זה לא רק קירות, זה נשמה. זה מקום שבו אני נכנס לדבר עם אלוהים ופותר את הבעיות שלי. השבוע נפל לי טיל כמעט על הראש שלי. אני רק יודע שאני שותף לזכות של המבנה הזה, צריך את הזכות הזאת. בואו לקחת חלק ולהיות חלק אלוקה ממעל ממש מהדבר המדהים והנפלא הזה. אייל כהן נפצע קשה ממטען בח'אן יונס, הוא היה מורדם ומונשם. אמנם הפגיעה פגעה בי פיזית, אבל החלום אינו נגדע. בואו ביחד נגשים את החלום. בואו ניכנס לבית הכנסת. הרב, בן אדם מרוויח X בחודש, הוצאות, משכנתה, ארנונה, חשמל. ייתן לבית כנסת, מה יישאר לו? אלירז, מה שאדם נתן לקודש, זה הדבר האמיתי שבאמת נשאר לו בחיים. חברים, זו הזדמנות אחרונה. לא בכל יום זוכים למצוות בניית בית כנסת. כל אחד מכם צריך להתאמץ, להשתתף, לתרום ולהתרים, לקחת חלק במצווה העצומה הזאת. השם יברך את כולכם.